אוקיי, אנחנו מוכנים, ההצעה שלנו 28. אנחנו מוכנים למקסימום 16. 16? לא, אתה לא רציני, נו. אני לא רציני. אוקיי, אנחנו מוכנים באופן חריג לרדת עד ל-25. 19 וחצי. 23. 21. כן. 21, 100%. אוקיי. 21. 21. אוקיי. שעה טובה. מזל טוב לכולנו, ושעה טובה לכולם. שעה טובה. אתה לא מאמין שאני שם על 21 מעלות? לא, מאמין. רק בודד.